אני במיקרופון 4. יא. בוקר טוב, בוקר שלום. איזה פאן. כאילו מצד אחד איזה נחס שצריך לעשות את זה, אבל מצד שני, יאללה. טוב, מה הדיבור? אנחנו פה לאוזן. אנחנו מייצגים פה חלקית, אבל עדיין מייצגים. אני בריל, זה אברי ג'י, זה פריסטס, די.ג'יי שלנו. ג'אז גם פה מחמם את מנועים לקראת הבלגנים. ויאללה, אני לא זוכר מה אנחנו מתחילים, אבל זה פשוט ייכנס. 1, 2, איי. מתחילים בשיר. יש את זה? בוא לפה. נראה לי אנחנו טובים, נראה לי יש את זה. כן. 1. נראה לי נתחיל ו... תגיד, אתה יודע לשלוח למוניטור או ש... אז שלח לנו למוניטור גם את המייקים. הטיון הראשון הוא מדבר בעד עצמו, לא נרחיב עליו. תודה רבה לכל מי שבא. יאללה. 1, 2, הכל טוב. השיר הזה מוקדש. תן לי סיבה אחת, לא לזרוק 1000 זין על המערכת, פלא אוזן על המייק וגלגלי המתכת. אם לא ידעתם, עכשיו אתם יודעים מה הולך. הגעתם הביתה אחרי מסע מברך, אני מרים אגרוף מוכן לשים לזה סוף. את השקר נחשוף, את הרחובות באים לשטוף מכל הגזענים. שכחתם מאיפה באתם בגלות, כל אחד מאיתנו פעם היה מיעוט. כולם איבדו את השפיות, זין תעודת זהות כחולה, אני מביע הזדהות. לא בחרתי את הוריי ולא את שמי, ולא אשפוט אדם אחר על נסיבות ועל כורחי. אתה אחי, אלא אם הוכחת אחרת, וזה בטוח לא קשור לשפת האם שלך או לארץ המולדת. ברדת החשיכה הכל נהיה יותר בהיר, לנקוט בפעולה עכשיו או שלנצח נדבר לקיר. קראו לכל האחרים, איפה כל הפנתרים נמרים, אני מקווה שאתם מרים. זה הזמן להתעלות לתת פוש, אין ייאוש כי יש לנו מה לעשות בפירוש. 2000 שנות גלות הלכות גר ושני גרוש, איפה פה הגר בגירוש? יאו, זה הזמן להתעלות לתת פוש, אין ייאוש כי יש לנו מה לעשות בפירוש. 2000 שנות גלות הלכות גר ושני גרוש, איפה פה הגר בגירוש? יאו. שמע ישראל את הצעדים של הילדים שברחו שם מהטבח כדי להיות פה, מנקים וטבחים, לא אזרחים אבל משלמים כפול מיסים מהרוצחים האמיתיים. אלה שמוכרים רובים לסודן, קוראים סרטן לאלה ששרדו, בועטים אותם מכאן בחזרה לשם, דוחפים עוד דלת מסתובבת בשואה שמתמשכת בעולם. כמה דם, כמה דם, פתאום כמה דם מחליט שהוא עם נבחר, שכחנו את הפרהוד, קישינב, טריפולי, בונר, קחו מספר 35,000 נרדפי משטר באו לחפש מקלט ויגמרו במעצר. למרבה הצער הכל פה דופק לפי תוכנית, בלוקים סביב המרכזית כבר 30 שנה בשיט. תבינו מפה האויב האמיתי שבנה תשתית לחורבן הפקיר על ההר את לוחות הברית. לא יצאנו ממצרים כדי לעצום עיניים למחנות בסיני. אחרי 2000 שנות קומו חסידי אומות, זה בידיים שלנו, באיזה צד של ההיסטוריה אנו בוחרים לחיות. זה הזמן להתעלות לתת פוש, אין ייאוש כי יש לנו מה לעשות בפירוש. 2000 שנות גלות הלכות גר ושני גרוש, איפה פה הגר בגירוש? זה הזמן להתעלות לתת פוש, אין ייאוש כי יש לנו מה לעשות בפירוש. 2000 שנות גלות הלכות גר ושני גרוש, וואלה איפה פה הגר בגירוש? יו, תגידו לא לגירוש, לא לגירוש, תגידו לא לכיבוש, לא לכיבוש, תגידו לא לגזענות, לא לגזענות, תגידו לא לחוק הלאום. בוא נפיל את הטיון הבא. מוכנים לזה? עכשיו תקשיבו לזה. אברי פה, אברי ג'י. תגיד להם, זה מפסיק מתישהו אחי? לא, אני מקווה, אבל זה לא נראה שזה באופק הולך להפסיק. זה לא מפסיק? אבל אנחנו גם לא נפסיק. אוקיי. יאו,
זה אף פעם לא מפסיק, לא זה לא מפסיק אף פעם. איך שהג'י שולף חרוז מכה בך כמו רם. אתה לא נשאר אדיש, אתה מרגיש איך שאני ניגש, דבר איתך פתוח כמו סטלנים ברישיקש. אני לא כאן בשביל הקש, אני לא יודע מה עתיד צופן ובכל זאת אני מתעקש להמציא את עצמי, את הגבולות אני חוצה, יש לי גלגול אחד בגוף הזה, אז לוקח הכל לקצה. מתחייב שאמצא את היכולות, מקווה שאזכה לראות את הממשלה סוגרת את חולות. תהליכים לוקחים זמן ובכאוס נולד סדר, כל אחד מכם מוזמן לדור איתי את הנדר. לא ניקח אף פעם חלק בסנאת חינם, לא נשפוך למדורה הזאת עוד דלק כי חרם. זה הזמן להבין את הסכמה, כולנו מאותו מקום, אז די להילחם, הרי זאת לא המלחמה שלך ושלך. אתה מציית לקפיטן ואתה בסך הכל מלאך, תבין, הסיכון הוא רב. אני רוצה לראות את שר הביטחון עומד בשדה הקרב, לא מקריא הספד על חללים, אלא אשכרה מוביל בשטח את החיילים. אין סיכוי שזה יקרה, אני לא חי בסרט, רק מבקש שתקראו היטב את הכותרת. הבריון נשאר בבית ושולח עוד פיון בדמות חייל, אבל למה שניסה את המשקל? תפסיקו לפסק רגליים ולחיות בפחד, האמת כואבת לכם, כל מילה דוקרת כמו מחט. אז כל מי שמסית ותומך בהרג, שם לכם בתוך הפנים 1000 זרק. קורא אתכם לסדר, אביגדור ביבי מירי, אולי תשקלו איזה חרקירי? שיט! תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר, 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 סדר. תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר, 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 סדר. תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר. כל אחד מכם מוזמן לנדור איתי את הנדר, כל אחד מכם מוזמן לנדור איתי את הנדר, כל אחד מכם מוזמן שוחק כנגד הזרם ומזמן את ההפיכה. אתה עומד שם וצוחק אבל תבין זו לא בדיחה, טילים עפים מעל הראש, אני אמור להיות רגוע, כיפת ברזל זה לא מצב קבוע, אז תגידו לא. לכל מי שמנסה בכם לשלוט תגידו לא, לכל מי שמנסה עליכם לכפות תמצאו את הספורט בו אתם יכולים להתבטא. את הכף אני מטה נותן מכת קרקל, תמיד בפוקוסים צריך דופק את הלוטוס הוקוס פוקוס, עוד ארנב נשלף מוכן עם קלף בשיטפון אתה נסחף. יש כאלה יקראו לי האשף, בסך הכל תמיד מוכן לקפוץ לעבור את הרף, ואני יודע שזה שרף כשהשורה נגמרה, שמישהו יחייג לאמבולנס ובמהרה. שערה רק מתחילה תכף מגיע הוריקן למזלי, פריל כאן ופריסט אס על הוואן והטו, אוריג'ינל וייב טרו וייב. כל אחד שבא בדיס מבין מהר שלא כדאי להתעסק עם המרסק מתוק כמו פרסק. מלך מניה כי וואלה שיט אני נוסק. ההיפ-הופ רק רצה לצאת לי מהרחם, אין ספק שבגרון הייתה תקועה לי פעם עצם. היום רק מתחילים לרקוד וכבר מגיע גשם, עושים את המוזיקה תמיד עם פשע. יא! תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר, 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 סדר. תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר, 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 סדר. תהליכים לוקחים זמן ומכאוס נולד סדר. כל אחד מכם מוזמן לנדור איתי את הנדר, כל אחד מכם מוזמן לנדור איתי את הנדר, כל אחד מכם מוזמן לנדור איתי את הנדר. היי! אברימת הפאקינג ג'י! פעם, פעם, פעם. רוצים להגיד מילה, מתחילים לראות, רגע אחי, מתחילים לראות פה כיסאות גלגלים מתגלגלים. רוצים להגיד מילה גם לאחים הנכים שלנו ולאחיות הנכות שלנו, שאנחנו גם איתם במאבק. בגדול, כל מי שבא לתת בראש למדיניות של הממשלה הזאת, אנחנו איתו במאבק. די, נשבר הזין, כולם פה מקופחים, אין תקציבים לאף אחד, ניצולי שואה גוססים, אני לוקחים להם את כל מה שנשאר להם. מה עלה? אני רק אומר תודה על זה שלנו יש את הזכות, את היכולת לעמוד ולתת ככה בראש. יאללה, בוא נפיל את זה. נקסט טיון, שיר חדש. אנחנו מזמינים את כולכם להתקרב ככה לידינו, למרות שתרגישו בנוח להיות איפה שאתם, הכל טוב, רק מה שבא לכם בטוב ובכיף. יואו, זה שיר חדש. היי! פעם ראשונה. מהו חלס הפעם צופזף על עוד ערוצה, דפוק לי בין סיפור מצוץ לעוד סיפור מצוצה. הוא בחליפה שלא שם עליי קצוץ, אומר שזה נחוץ להיות לחוץ עם האגרוף קפוץ. עבר תפוס מאוד סיבוב במרדף אחרי סקופ שחוק, מרוץ אבוד מראש, קו סיום שלו שוב יהיה הבלוז. המלך הוא עירום, למה מחמיאים לו על הלוז? מלכות בבל, למה הם מדברים על ציונות? אם כולנו זומבים אולי זה באופן לבלוע שקרים בתור הובי באופן יומיומי. לא היה טרגי אולי היה קומי, אצלכם בסטורי יופי. אם יש בכנסת לובי דוחף לטרומית, ראשונה שנייה שלישית, מי החוק של מי עושה צחוקים על הגב שלו שלי שלך דרך המסך ראשית. כמה זה עושה לי נעים, טכניקות שליטה בהמונים בתוך המסכים, אותם האדונים בשינוי צווארונים. אין חדש תחת השמש, מתי נפנים שאם אין בזה חדש, אם אין בזה חדש, אם אין בזה חדש אז זה לא חדשות. אם אין
בזה חדש, אז סימן בזה חדש, יו. סימן בזה חדש, אז זה לא חדשות. אתה רוצה לדעת מה קורה פה באמת? זה תבדוק ותפסיק לסמוך על מי שמצטט, עושים משכורת ולהוציא דברים מההקשר, ומזה שאלף טמבלים עושים לזה שר. כותרות נוצצות כמו זכוכיות שבורות על מדרכה, תקרא בין השורות, תהיה תלמיד חכם, תתמקד, יש בכל מקום אליו תביט חכה, כולם אוכלים את הפיתיון בלי מלח, כותבים בפרונט על האיום של איראן, אבל אף אחד לא מדבר על אום אל-חיראן. משטרת השליטה במחשבות, הם לא יראו את השוטרים נותנים מכות לתושבות, או קלוזאפים על כוונות של סנייפרים כשהאצבע על ההדק והם עוד שנייה יורים. עוד אייטם להריסון, תעלומה כמו אריסן, איך בשפירה נרשם עוד מקרה מוות בהריסה. יד רוחצת יד, כסף זה המיינטינג, הם יעשו הכל בשביל עוד רייטינג, מחליפים עמדות כמו רהיטים, המידע פג תוקף כמו שירים במצעד להיטים. חוגגים עצמאות, משדרים אופטימיות, אבל שמים אותי על מיוט אם אני מיעוט. מאז שלייבוביץ' עלה לשערי שמיים, צנזרו את המילה כיבוש מהפריים טיים. מאכילים תנור בחרה בכפית, יעני אווירון, אז בוא תשמע מה באמת קורה בישראל היום. אם אין בזה חדש, אם אין בזה חדש, אם אין בזה חדש, אז זה לא חדשות. אם אין בזה חדש, אם אין בזה חדש, אז זה לא חדשות. לא. One time for your mind. Yeah, yeah, yeah. מקווים שאתם נהנים פה, אנחנו פלא אוזן, ימן. אברי ג'י ובריל על המייק פה. אם אין בזה חדש, אז זה לא חדשות. ביג אפ לאחים שלנו מהדג נחש ולשענן סטריט. נקסט טיון. Next tune. וואה, פעם ראשונה שאני מנוגן לייב, זה אפילו לא שיר קיים. בדוק. בום! Yeah. כל ההפקות מקוריות, ביט של בריל, המאדר לאבר הראשי. היי, פלא אוזן עוד המייק. את זה שהשיטה הזאת תפוקה אתה יודע, בכל מקום יד רוחצת יד אתה יודע, אתה חושב שאתה חופשי ולגנרל אתה מצדיע, כשאתה נכנס לקלפי ומצביע אתה שם את התקווה שלך בחליים עניבה, במקום לצאת עם האגרוף מורם לקחת את שלך בחזרה. אני לא צוחק, כולם ירדו מהפסים, אפילו בהפגנה אנחנו נראים כמו כבשים. אני לא שם את המניה שלי בחבר כנסת, עוד פעם צדיק אחד בסדום חייב לתת ריספקט לדוב חנין. ננטשו אוכלוסיות שלמות לצלקות, כבר יש צלקות משלהם וזה עוד לא הסוף כאן. 2 מיליון נפשות בעזה בלי מים, ילדים מתים בזמן שלמעלה שותים לחיים. אז עד מתי כל אותם פוליטיקאים שאומרים לי א' עושים ב' ישימו עליי זין? הזמן שלכם נגמר, סבלנו אתכם מספיק, תהיה את עיניי, קחתי את עיניי, ידיי כבולות בתוך הזיק, זכאי אני בדעותיי להחזיק, רק שנראה את כולם כשווים, נמחק מהנייר של המפה את הקווים, תבין, אין אנחנו והם, זה רק אנחנו, ואם אתה לא רואה את זה ככה אתה חלק מהבעיה. עד מתי פוליטיקאים שאומרים א' עושים ב' שמים זין, קוצרים רווח די, נפשנו הוצבה במים. עד מתי פוליטיקאים שאומרים א' עושים ב' שמים זין, זורעים הרס קוצרים רווח די, שטפו לנו את המוח, נפשנו הוצבה במים. יותר מהכל אני מרחם על אותן מפלצות בחליפות, סך הכל נשמות צרופות ועטיפות יפות, מוצצים לנו את הדם את המשכורות, יאללה שיהיה להם לתרופות, הרי עושים שורות בשירותים של הכנסת, אחרת אני לא מבין איך הם מצליחים לקבל את ההחלטות, לקבל את ההחלטות שהם מקבלים, לקבל את ההחלטות שהם מקבלים. איש באמונתו לאדם זאב, בלי ריק שאשם ממך רבים קום לב, כנראה שבלתי נמנע דל כסמלכות, השיגעון מגיע בלתין בגדלו, הכוח שלהם משקר אבל החולשה שלנו מחזקת, זה למה האש שבי עדיין דולקת, רודפת צדק, מסיתה למרד נגד השיטה שמנסה להפוך אותה לעבד שלה. עד מתי פוליטיקאים שאומרים א' עושים ב' שמים זין, זורעים הרס קוצרים רווח
זין, שטפו לנו את המוח, אז תשמנו צפה במים עד מתי. פוליטיקאים שאומרים א' עושים בצמים זין, זורים הרס, קוצרים רווח. די, שטפו לנו את המוח, נפשנו צפה במים. זמן האחרון היה אותו. תודה, תודה, תודה. הייט. אקסקלוסיב as fuck קיבלתם פה עכשיו. יאמן, אנחנו פלא אוזן, אנחנו הרכב היפ-הופ שנולד בירושלים, מאז הוא התרחב לתל אביב ולחיפה, ועכשיו אנחנו מגיעים לכאן כדי לתת בראש מול הכנסת המחורבנת הזאת. ומה שיש לי להגיד לכם זה, וואלה, אני לא יודע אם אנחנו נחיה לראות שינוי מהותי, אבל אני מאוד מקווה שכן, ויש בי אמונה שכן, אחרת לא הייתי עושה את מה שאני עושה. ואני מקווה שנצליח להשפיע על כל מי שפה, אם הוא יכול להשפיע על האנשים הקרובים אליו. אתם יודעים שהם יהיו פה בפעם הבאה, זה בפני עצמו דבר מדהים. זה שכל אחד מאיתנו פה עכשיו זה גם דבר מדהים בפני עצמו, ואני מקווה שיותר אנשים יתעוררו ויסכימו לפנות מקום בעצמם כדי לקחת חלק במאבק הזה. יאמן, כי יש לנו על מה להילחם, וזה על שלום, אהבה ואחדות, ללא הבדלי צבע, דת, גזע, מין או מגדר. סולידריות, יאמן. אח שלי פריסט אס, על הוואנס אנד טוז. יאמן, אבריצ'י, מוכן לזה? כן, זה יהיה שיר אחרון, ככה שאני אעשה, וזו טעימה ככה במיוחד בשבילכם. יאמן. יו, השיר הזה נקרא הזעקה. הוא מדבר על הזעקה. תקשיבו לזה. בורחתי ביכולת ליצור לתת, להזריק דיו לדף ולמצוא כעת את הרגע, ואני מתחייב לכבד את המעמד ולדבר מהלב. מה שאתם שומעים זה אמיתי, תיבת התעודה שלי בניגון על מותי. חיפשתי השראה וקיבלתי, שתלתי בי עצים והמתנתי, השקעתי וחיבקתי. הדרך להגשים חלום היא ארוכה, שואף רחוק, אף אחד לא יעצור. לא מעניינת אותי התהילה, משאיר מזון למחשבה, אז שיהיה לכם בתיאבון. אם אתה רוצה להשתפר, תתאמן, תעבוד קשה כל יום, לא כשמזדמן. תבנה תוכנית ארוכת טווח, תוריד את האבן מהלב, עכשיו תכוון עם הרוגטקה ושוב. זמן עובר, הכל נשאר אותו דבר. מעבר לקצה של טווח המחשבה שלך קיים אינסוף, ואם אתה מסוגל לתפוס את זה, וזה שאתה לא רואה לא אומר שזה לא קיים, כמו כל הפלסטיק שצף עכשיו בים, ואולי שירת הלוויתנים זה הבכי, טיפות המים כמו דמעות על הלחי. מתי לאחרונה לקחת רגע כדי לחשוב על אמא האדמה, שאלת את עצמך איך היא? אז היא בוכה ואף אחד לא מקשיב, היא זועקת לעזרה ואף אחד לא משיב. במקום שהיא תשתה מים היא שותה דם של ילדים מרחק שעה מתל אביב. זו האמת, תקרא לי איך שבא לך, מזמן הפסקתי לפחד לומר אותה ואף אחד לא יצנזר אותי, הבנת? אמשיך לשיר גם אם תחתוך לי את הלשון, תשים לב ש... זמן עובר הכל נשאר אותו דבר. יו, מתי להקשיב לזה. יו, זה רק עניין של קצת להתרחב, לפתוח את הלב, לפתוח את העיניים, לפנות מקום בעצמנו. אנחנו לא אינדיבידואלים בעולם הזה, למרות שאנחנו אוהבים לחשוב ככה. אנחנו חלק מאורגניזם גדול שנקרא אנושות. האנושות היא לא מבוססת על יחידים, כאילו יחידים זה הצורת התבטאות שלה בעולם, אבל אנחנו בעצם אורגניזם אחד גדול, והסבל של מישהו אחר הוא הסבל שלנו, והאהבה של מישהו אחר היא האהבה שלנו, ואנחנו חייבים להתחיל להסתכל ככה על הדברים. זאת השורה התחתונה, זה מה שבאתי להגיד לכם. פיס! אתה יכול לחתוך את זה. יאמן. יו, בידוי נאות, אני פעם ראשונה שומע את זה. אני נפעם בדיוק כמו כולם. אז בהפתעה יש לנו עוד איזה שיר, בואו נעשה אותו,
ואז נפנה את הבמה לאחים יקרים מאוד. אגב, עובדתית זה כן פשע, אבל זה נגד זה השיר. קדימה, בוא נעשה את זה. בוא נהפוך את זה לכל... יו יו יו! וויו! וויו וויו יו! איי! כי את האור להפיץ, את הסקט להקפיץ, לגדל את העציץ זה לא פשע. ואם פותחים לך תיק, כי אתה מעיף את הספליף, התיכנע ותדליק את האשה. זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. נילחם, לא נוותר, העשן לא מתפזר, זה לא סותר, אדון שוטר, אני עדות שמוכר. לוקשים לאנשים מקשים בשדה מוקשים, כאלה שבסי פורשים, האמת נוטשים, ולנו זה לא יקרה תמיד. מתאוששים בשיט, מתבוססים, דוויד מקססים, בלופט מרססים, עושים ניסים ומחפשים בצים בכיס הקטן של הג'ינסים. לא היה לי את עצמי, לא היה לי את הסקט, לא היה לי את ההיפו, לא הייתי על הטרק, למנייק אין רספקט אז עליו יורק. ואם מתקשר חסום את הטלפון טורק, לא מסובב על ריק, מסובב את הבור, קופץ את המדרגות ומסתכל לאחור. רוצה אותי לעצור, משאיר לך עננת אבק, גם השב"כ לא יכבה את המאבק. כי את האור להפיץ, את הסקט להקפיץ, לגדל את העציץ זה לא פשע. ואם פותחים לך תיק, אתה מעיף את הספליף, התיכנע ותדליק את האשה. זה לא פשע, זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. זה לא פשע, זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. גם זה asesino de policía, asesino de la bis, asesino de policía, asesino de... היי יו, 9111 0-0. אתה אומר לי משטרה, מן מנייק זה הרפרנס, אתה עשן אני שואף, אתה בא לעשות עליי חיפוש, האנס בארציון כבר במרדף אחרי. יש מי שזקוקה להגנה, אתה זקוק להכוונה, חפש די הקורבן על ממתינה, יותר תינה לשוטר שבפינת ההפגנה, ועכשיו האנשים שלי יושבים בתחנה. כי לדרוש את החופש מן זה לא פשע, לא ניכנע לכוחות הרשע, נשע נסדרי כוחות ונאמנה מוחות פרש, נבנה מחדש את היסודות כי יש מה ללטש. נאה דורש ומקיים, אתה רוצה שאכבד אל תאיים, אני לא בסרט שאתה מביים. שינוי גישה נדרש המערכת אדישה, שישקיעו את הכסף בחינוך לא ענישה. כי אם שכר של עורך דין היה מתחלף עם של מורה, אני מבטיח המצב לא היה כל כך נורא. הם מחפשים תמורה וזה מובן, כשמדובר בכסף הכל קורה במכוון, מכיוון שלא משתלם להם להתעלם על כל כנס. הם עושים את העבודה לרשויות המס, הם רוצים שאף אחד מהחמאס, אבל בינתיים הממשל הוא הגוף שאותי רמס. אין ברירה, הופך את הקערה, מצייר על הקיר כמו במערה. אז מי אתה שתזרוק לי הערה, יא פאקינג דרן? אתה טוען שזה אני, אבל אתה מוכר את הקרן. יו, כוחות ביטחון מול אזרחים זה לא כוחות, זה כמו ג'ונגל. לפעמים תוהה אם שווה לחיות, כשאין לי בשביל מה לחייג 100, כי אני לא מבדיל בין השוטר לפושע. תבדוק מי יורה מילים ומי יורה קליעים, מי יוצא לרחוב עם שלטים ומי עם אקדחים, מי רצח חיים בכבוד ומי רצח את סלאמסה, מי האופיסר ומי הדרט לא קרסטר. חיילים של בפלו שמפילים את בבילון כמו דומינו, גם אם אתה לא הומי בוא תרים את הראש. תרפי למאבק, תבואי מוכנה לדחוף מקל של אש בגלגלים של המכונה. חבל על זמן שמבוזבז בתקן עולם ישן, בוא נבנה אחד חדש פנן, לא מתוך שנאה למה שיש, אלא אהבה למה שעוד לא. תפיצו את האור לפני שיחבו לכם אותו, כי את האור להפיץ, את הסקט להקפיץ, לגדל את העציץ זה לא פשע. ואם פותחים לך תיק, אתה מעיף את הספליף, התיכנע ותדליק את האשה. זה לא פשע, זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. תודה רבה. זה לא פשע להיאבק נגד העוולות שנוחתות עלינו פה מבעלי הכוח והשליטה בעולם ובמדינה הזאת. זה לא פשע. יאמן, תודה רבה לכולכם, אנחנו היינו פה לאוזן.